היי חברים, פרל כהן משרד עורכי הדין הראשון שקיבלו אותה וויגן פרלי לחברות. עכשיו אני לא סומך על עורכי דין, אז בואו נבדוק שהם עומדים בקריטריונים. אבל דבר ראשון, צריך להתאמה. הם לא מצאו ראיה פורנזית, יורונור. אני אומר לך, הוא חף מפשע, הוא זכאי. הוא זכאי. אין פה מה. סינתטי. השמוע אומרת שהם סביבתיים. פייפרלס. האומנם? סויה, שיבולת שועל, שקדים. שיט, יש להם הכל. עכשיו נבדוק את פעילות החברה. אתם פוגעים בעלי חיים, נכון? מה היה בתיק של הצבים? איזה צבים? אנחנו אוהבים בעלי חיים. מסתובבים קש רב פעמי. קש רב פעמי? אז יש לך אותו. טוב חברים, אני מודה באשמה, אתם לגמרי ויגן פרנלי פה. מי אתה? פרל כהן, הראשונים שהצטרפו לתו חברות מעסיקים.